דבור עליה. אישה צעירה, בסך הכל בת 26, ואימא לילד בן 3. ביתו של בעל התניה, רבי שניאור זלמן מילדי. בנה הקטן, מנחם מנדל, שעתיד להיות לגאון עולם בתורת הנגלה והנסתר, ונודע בעולם היהודי כאדמו"ר הצמח צדק, האדמו"ר השלישי של חסידות חב"ד. דבור עליה הייתה אישה מיוחדת במינה, צדקת, למדנית ומעמיקה, והיה לה קשר מאוד קרוב ומיוחד עם אביה. והוא גם חלק את הדברים שלא שיתף בהם אף אחד. בקיץ, תף קופנון ב' 1792, סיפר רבי שניאור זלמן לביתו כי גברו עליו כתרוגים קשים, והוא מרגיש שהגיע איתו. הוא שיתף אותה בדאגתו הגדולה לעתידה של תנועת החסידות שרק עכשיו התחילה לפרוח. התקרב ראש השנה תף קופנון ג' דבור עליה קראה לשלושה מגדולי החסידים וביקשה מהם כי התחייבו למלא את הבקשה שהיא עומדת לבקש מהם. הם היססו, התייעצו ביניהם ולבסוף הסכימו. דבור עליה אמרה להם כי שלושתם יהיו עכשיו בית דין והיא מצהירה לפניהם שהחליטה לתת את חייה למען אביה כדי להציל את אילן החסידות. שלושת החסידים הזדעזעו עד עמקי נשמתם למשמע הדברים. פרצו בבכי וסערת רגשות אדירה התחוללה בנפשם. אבל הם כבר התחייבו מראש למלא את בקשתה. בערב ראש השנה, אחרי תפילת מנחה, נכנסה דבור עליה לבית המדרש הקטן, שבו ישבו בני הבית, כמה מזקני החסידים ועסקו באמירת תהילים. היא ניגשה אל ארון הקודש, פתחה את דלתותיו והכריזה. אתם עדים, כי מול ספרי התורה אני מקבלת עליי בדעה צלולה ובשבועה, שאני, דבור עליה בת סטרנה, מחליפה את אבי רבי שניאור זלמן בן רבקה, שהוא יישאר בחיים. בליל ראש השנה, אחרי התפילה חיפש רבי שניאור זלמן את ביתו והתחיל לומר לה לשנה טובה, אך היא מיירה לקטוע אותו ואמרה לשנה טובה תכתב ותיחתם אתה אבא. בבקשה, אל תדבר. למחרת ראש השנה, בצום גדליה, נפטרה דבור עליה, כשהיא בדעה צלולה עד רגעה האחרון. לפני הסתלקותה היא ביקשה מאביה בקשה אחת, שיחנך, ישמור וידריך את בנה היחידה רבי מנחם מנדל, הצמח צדק. הרבנית דבור עליה שמסרה את חייה למען אביה ולמען החסידות כולה, נטמנה בבית העלמין היהודי בעיר ליוז'נה. בנה הצמח צדק היה עולה לקברה, ובהיותו שם נהג לשיר ניגון דבקות שהלחין ושמו ניגון השתתחות. הניגון הזה הוא אחד מהניגונים המכוונים, זאת אומרת ניגונים שחיברו אדמו"רים על פי סודות קבליים ומכוונים לדברים עליונים ונשגבים. כששרים את הניגון, אי אפשר שלא להרגיש את הרעד המצמרר שהוא מעביר ואת הכמיהה המתפרצת מבין צליליו אל האינסוף האלוקי.